אחרי איש הברזל והטריאטלון הגיע תורו של הדבר הבא, תחרות טאף מאדר, מרוץ מכשולים לאורך 20 קילומטרים, הכולל זחילה במים קפואים, בוץ תובני ומכות חשמל לקינוח. אאוץ'. רגע לפני היציאה של משלחת ישראל לתחרות באנגליה, ניסה רפי ברבירו להבין את השיגעון החדש. תוכנית האימונים של הסיירות המובחרות או השתתפות בתוכנית הישרדות נראים כמו קייטנת נופש מול מרוץ המכשולים הקשה בעולם. טאף מאדר. מחצית מהקבוצה הן נשים, ולמרות השם המחייב של התחרות, המשתתפות אינן אימהות. טאף מאדר לקוח מתוך הנושא של בוץ, שמשלבים בתוך המרוץ הזה הרבה אתגרים שלקוחים מתוך הטבע. אנשי הייטק, אימהות, אנשים עובדים וספורטאים תחרותיים שמחפשים את האתגר הקשה יותר. לטירוף הזה מתכוננים במשך חודשים אנשים שמרצונם החופשי מודעים לסיכון. אתה חותם על איזשהו הצהרה שאתה יודע שיכול לקרות לך, אתה יכול להיפצע, אני שמעתי ששנה שעברה מת שם מישהו. אורכו של מסלול המכשולים בטאף מאדר הוא כ-20 קילומטרים ומפוזרים בו כ-25 מכשולים. מי שעומד מאחורי התכנון של המסע המטורף הזה הוא חיל האוויר הבריטי. אימונים בסגנון קרוספיט, הפיכת צמיגים, מתח, אימון פונקציונלי. אתה נכנס היום לחדר כושר, אתה יכול לבלות שם גם שעתיים ולא להשיג את התמורה שאתה יכול להשיג פה בחצי שעה של עבודה. המכשול שהכי מפחיד אותי זה הרמפה בסוף. המכשול הזה שבו אתה צריך לעבור 15 מטרים של חוטי חשמל ומים שבהם חשמלים אותך. פשוט גובה מטורף של לרוץ בספרינט, ואם אתה לא נתפס על הסוף של הרמפה אתה פשוט נופל חזרה. ואנחנו לא יודעים איך מכות חשמל מרגישות, זה לא חלק מהאימונים. חושבים שאני די מפגרת. חושבים שאנחנו משוגעים בראש. מטורפת, למה צריכה את זה, תיפצעי. חברה אפילו קצת לא מאשרת את זה. בת הזוג של דורון אמנם לא תטוס לתחרות הקרובה יחד עם בן זוגה, אבל היא כבר מתכוננת לתחרות קשה לא פחות. באתי מחדרי הכושר וגיליתי את האימון הפונקציונלי שמאפשר לי להיות מוכנה בצורה פיזית בצורה הרבה יותר טובה ממה שהכרתי בעצם עד היום. טוב, זאת לא חוכמה להתאמן רק בפנים, אני אתגרתי את החבר'ה שלנו במשהו אמיתי. הרכב שלי בדיוק נתקע, אז חבר'ה, בואו! Your day. Die, motherfucker, die, motherfucker, die.